אחד הנושאים המשפיעים ביותר על יחס האדם לקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא נושא הסבל בעולם. כותב הרמב"ן בהקדמה לספר איוב שהשאלה מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, היא האחראית המשמעותית ביותר לעזיבת בני האדם את דרך האמונה. ולכן הנושא הזה של משמעות הסבל ותכלית הניסיונות שמנסה הקדוש ברוך הוא את בני האדם, הוא נושא רחב ועמוק עם השלכות מעשיות מאוד על דרך החיים שלנו, וגם בעיקר על איכות החיים שלנו, גם איכות החיים הגשמיים, ובעיקר איכותם של החיים הרוחניים. לכן אנחנו נייחד לנושא הזה מספר שיעורים, כי הוא נושא רחב מאוד וצריך להרחיב ולהעמיק בסוגיה הזאת כדי לבוא לידי מסקנה ברורה ומלומדת. לפני מספר שנים התקשר אליי חבר טוב שלי וסיפר לי שאחותו, לא עלינו ולא עליכם ולא על אף אחד מכל באי עולם, הלכה לבית עולמה בקיצור ימים ושנים בגיל 47 והותירה אחריה 13 יתומים. והיא הייתה אשת חסד גדולה שהייתה מסייעת לילדות מאוד מיוחדות שהעולם לא נהג להכיר במיוחדות שלהם. אני באופן אישי משתדל לא להגיע כל מה שתלוי בי לבתי אבלים, למרות שזו מצווה גדולה לנחם אבלים. ומפני מה אני משתדל לא ללכת למרות שזו מצווה גדולה? כיוון שאינני יודע כיצד מקיימים את המצווה הזאת. איך אפשר לנחם אבל? שהרי על מה הוא מתאבל? על חיסרון שנוצר בו, על נפער בו חור רגשי נורא. הוא היה רגיל לקבל מכסת רגשות מאדם כלשהו, שהוא לא יקבל אותה יותר. אני יכול למלא את החיסרון הזה? מה אומר לו? אם אומר לו, אין הנפטר ראוי שתתאבל עליו, אני לא יודע מה יקרה לי. אם אני אומר לו, אתה צריך להתאבל, אז הוא יבכה עוד יותר. איך מנחמים? מכיוון שלא באתי לידי מסקנה, אני משתדל לא להגיע. אבל כיוון שהוא חבר טוב, והיום קשה למצוא חברים טובים, מספרים שמישהו הלך אצל הרב חיים קניאבסקי, ושאל אותו שאלה, שליטה, שאל אותו שאלה. אמר לו, כבוד הרב, אצל הספרדים, בני עדות המזרח מאוד מקפידים על חנוכת בית. מאוד. אבי מורי מזהיר אותנו, אתה רוצה לישון בבית? קודם כל עשה חנוכת בית. תיקח שני אנשים, לא משנה, אבל תעשה חנוכת בית. בלי חנוכת בית לא ישנים בבית, לא ישנים. בעוד אצל בני אשכנז לא ראינו שמקפידים על כך, וגם יש כאלה שלושים בכלל. מה, שתי תורות יש לעם ישראל? צחק הרב ואמר לו, מה פתאום? יש סיבה פשוט. כתוב שכשאדם חונך את ביתו הוא צריך להזמין 10 מאוהביו, והיום קשה למצוא. קשה למצוא 10 אוהב. מכיוון שהוא חבר טוב שלי, הלכתי. והוא הכניס אותי פנימה וישבנו בחצר ושוחחנו. הוא סיפר על אחותו ועל מעשיה הטובים. אבל אז הוא סיפר לי על יהודי אחד שבא לנחם את האבלים. מגדולי תלמידי החכמים שחיים היום איתנו, לא צעיר, בא בימים. אומר, הוא נכנס והתיישב על כיסא מול סוללת האבלים. והתבונן בפניו של כל אחד ואחד מן האבלים, מן הילד הקטן ביותר, עד הבעל ועד אביה של הנפטרת, כאילו הוא מבקש לעמוד
את הצער האישי של כל אחד ואחד. ואחרי שסיים לזכור את כולם, השפיל את עיניו והחל לבכות. אולי שתי דקות בכה, ואחרי שתי דקות הרים את העיניים. הוא אומר לי, החבר, אנחנו חשבנו שהוא בוכה עליהם, על הילדים הקטנים, שלא תהיה אמא שתיקח אותם לחופה, ועל הבעל, ועל האבא של הנפטרת, שלא הספיק לראות ממנה כל כך הרבה נחת. אבל כשהוא הרים את העיניים, הוא אמר משפט שזעזע אותי. הוא הרים את העיניים, הרב הגדול, ואמר, קשה, קשה האמונה. ניחם אותם והלך. וזה לקח קצת זמן. אבל פתאום הבנו שהאיש הזה בכלל לא בכה עלינו. הוא בכה על עצמו. שמאוד קשה להאמין בקדוש ברוך הוא, כשבכל מקום שאתה מסתכל אתה רואה סבל. ואנחנו צריכים להאמין שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב. כמה אפשר להאמין שהקדוש ברוך הוא טוב? אז במקום אחד שאתה מסתכל ואתה רואה סבל, אתה אומר, טוב, זה יש סיבה. אבל בכל כך הרבה מקומות שאתה מסתכל, הסבל הוא כל כך גדול, הייסורים הם כל כך גדולים, עד שקשה מאוד להחזיק באמונה באמת. אנחנו לא מדברים על אנשים, הכל בסדר, הכל לדבר, לא מאמינים על אנשים. אנחנו מדברים על אנשים שבאמת מאמינים במה שהם אומרים. להגיד שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב שרואים כל כך הרבה סבל בעולם, זה קשה מאוד. זה קשה להיות אמיתי עם מאמר כזה. זה לא חוכמה להאמין באלוקים כשהכל טוב. זה לא חוכמה. כשהקבוצה שלך מבקיעה גול, אז גם הכופרים אומרים שיש אלוהים. נכון? ככה זה. יש הרבה אמונה בכדורגל. גם בפוליטיקה. היה איזה מנהיג מפלגה שלא החזיק כל כך מתורת ישראל בלשון המעטה, הוא נפטר, אני לא רוצה לדבר עליו. אבל כשהתברר במדגם, בבחירות, שהוא זכה ב-16 מנדטים, המצלמה קלטה אותו, אומר, יש אלוהים. זה לא חוכמה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לשבח את בני ישראל, מה הוא אומר לירמיהו? זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא בהר סיני, כשהבאר של מרים נותנת מים, וכשהמן יורד עד הדלת, ושהארון מיישר להם את ההר, ושהעננים שומרים עליהם. זה לא גדולה. אבל להאמין בקדוש ברוך הוא בגירוש ספרד, בפרעות תח ותת, במסעי הצלב, בגלות בבל, בגלות פרס, בגלות אדום. את זה זכרתי לך. לכתך אחריי במדבר. כשעם השם בזוי, נתון למשיסה, נחשבנו כצון לטבח יובל, להרוג ולאבד ולמכה ולחרפה, ובכל זאת שמך לא שכחנו. זו נאמנות. את זה הוא זוכר. קשה מאוד. קשה מאוד להאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב. סיפר לי הרב מאור כהן, כאן שיהיו פה היום, אתמול הוא היה בהרצאה, בצפון הארץ, הוא דיבר על חשיבה חיובית. בעלת הבית שיקלה את בנה, ובסוף ההרצאה התחילה לבכות, והיא אומרת לו, כבוד הרב, אני כל כך רוצה שתשכנע אותי שיש משהו טוב במה שקרה. איך אפשר למצוא משהו טוב במוות של ילד? איך אפשר שאדם ימות לו בן ויגיד שהכל לטובה? את מי הוא משקר? קשה האמונה. והאמונה זה הדבר היחיד שיש לנו. שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, יש דבר אחד, יחיד, שנקבע רק על ידך. הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא.
כמה כסף יהיה לך, הכל קבעו לך מראש. שום דבר לא תלוי בך. יש רק דבר אחד שתלוי בך. מה מערכת היחסים שלך עם הקדוש ברוך הוא? ואיך אפשר לבנות מערכת יחסים של אהבה, כשיש כל כך הרבה סבל בקשר הזה? וזו שאלה עצומה, שכל אדם חייב לשאול את עצמו. כי אפשר שאנחנו נאמר משפטים, ואין להם כיסוי. כל מה שעושה השם זה לטובה. בדרך כלל זה מה שאומרים למי שסובל. זה שסובל קשה לו להגיד את זה. וגם אם הוא אומר את זה, הוא אומר את זה בתור משאלת לב. הוא לא רואה טוב. קשה האמונה. לכן הבאנו את דברי הרמב"ן, שהשאלה הזאת של הסבל האנושי, של הניסיונות שיש בעולם, הדיחו רבים מבני האדם מן האמונה אל היעדר האמונה.